שלומך, אני כבר הרצתי פה את הפרויקט במחשב, אז אני רוצה להראות לך בפרויקט החדש, כמו שאת רואה, כבר הכל מוכן, ובעזרת השם אפשר לצאת לדרך. הייתה לנו בעיה בפרויקט הקודם, שככה גרם לנו לחשב מסלול מחדש, אבל בעזרת השם הפרויקט הזה, אם לא היה לנו איזה משהו תקוע במשך הדרך, אנחנו על הגל ואנחנו נגיע ליעד בשלום. זה הכל. יפי, רק איך הם מגיעים מפה לאיילון? הם מגיעים מפה לאיילון, תני לי רגע לחשב מסלול. בכיכר את ממשיכה ישר, בכיכר לאחר מכן את פונה, את יוצאת ביציאה השנייה, ולאחר מכן יהיה לך עוד כיכר, את פונה ביציאה השלישית, כן? ממשיכה ישר משהו כמו 100 מטר, לוקחת שמאלה, והיד שלך יהיה 100 מטר ממך. אוקיי, בסדר. אחלה, רק תשמרי על עצמך, שימי זהירות, וזה הכל. עם מי הנהג?